ממחקר של אור ירוק עולה כי ב5 שנים האחרונות נפגעו ברחבי הארץ 7,120 בני אדם מתאונות אופניים. מתוכם 360 נהרגו ו2,110 נפגעו קשה. ספורט האופניים תופס תאוצה בשנים האחרונות, ולכן נדרשים מאמצים ומשאבים רבים כדי להגן על אותם רוכבים. אנו, Safe Cycle, פיתחנו אפליקציה אשר נותנת מענה לצורך הכל כך ברור שימנע את התאונה הבאה. אז איך זה עובד? האפליקציה עובדת ברקע של הסמארטפון של הנהגים, ולא צורכת משאבים כלל. אותה אפליקציה עובדת בצורה אקטיבית בסמארטפונים של רוכבי האופניים, ומשדרת בכל רגע נתון דרך האינטרנט הסלולרי את מיקומם לנהגים. בכך מקבל נהג הרכב התראה על רוכב אופניים בקרבת מקום. על ידי התראה זו, נהג הרכב יוכל להיות ערני למתרחש בשולי הדרך.